רעידת אדמה בעולם התיאטרון הארץ ישראלי. השחקנית הצעירה והאלמונית שלומית ינובסקי היא ולא אחרת תגלם את יוליה במחזה השייקספירי רומאו ויוליה בהפקה הראשונה של התיאטרון אנגלי עברי. שלומית, אנא ספרי לנו, מהיכן הגחת כך פתע אל חיינו? לא הגחתי. אני שחקנית, אני לומדתי באולפן הדרמטי. כמובן, כמובן, האולפן הדרמטי. הלו, את היית בת כיתתה של הכוכבת חנה מאירצ'ק. חנה מאירצ'ק, חנה מאירצ'ק. בכיתתי למדו עוד כמה שחקנים כבירים מלבד חנה מאירצ'ק. גברת חנה מאירצ'ק, הייתי שמח לשמוע את דעתך על הצלחתה המסחררת של השחקנית המבטיחה שלומית ינובסקי. חזור על השם? לא מעט כבוד הורמו כשנודע שמי שרקדה מאחורי הזמרת שושנה דמארי תגלם תפקיד ראשי... לא רקדתי מאחורי שושנה דמארי. שיחקתי. כן, היא שיחקה. שיחקה קלנית ג'. ובכל זאת, מה אם אומר לך שאותה קלנית ג' משחקת כעת את דמותה של יוליה? אז אני אומר לך, שק בתחת! שלומית, ספרי לנו כיצד בעצם זכית בתפקיד הנחשק. יש אומרים שגם רומן עם קצין בריטי צעיר שמונה למנהל התיאטרון, נו, לא הזיק. איני מתכוונת לספק את כל הצקצקנים ובוחשי הגדרות. אני עברתי אודיציה כמו כולם. אודיציה. האודיציה היחידה שהיא עברה הייתה בחדר המיטות. איני מעוניינת להמשיך את השיח הזה. ומי שלא יאה לו, יום נאה לו. בימים אלה, על בימות התיאטרון העברי בית לסין, סיפורה של המושבניקית שחלמה להיות שחקנית, ומצאה עצמה משחקת תפקיד במלחמה על הקמת המדינה היהודית שבדרך.